טוב, מה קורה? מעולה. אז עברנו מנושא של מלחמות לנושא של אינטימיות רגשית, שזה נושא הרבה יותר קליל. בגדול ככה, לפני שאנחנו באמת נתחיל, פספר הציג אותי, אבל הייתי רוצה שנכיר קצת יותר, כי יש פה הרבה אנשים שאני לא מכירה, עבר הרבה זמן. אז קצת עליי, אני אורין חייט, אני מאסטר NLP ודמיון מודרך, למדתי אצל אחד בשם פז, לא יודעת אם אתם מכירים. ברמה האישית אני חובבת יוגה, כתיבה, מוזיקה, קריאה, ובעיקר סקרנית לגבי מערכות יחסים. מה זה אומר סקרנית לגבי מערכות יחסים? איך זה פוגש אותי? אז מאז שהייתי ילדה, נורא עניין אותי למה אנחנו מתנהגים כמו שאנחנו מתנהגים, לאנשים אחרים ולעצמנו. היה לי גם נורא ברור לצורך העניין, למה בן אדם מגיב כמו שהוא מגיב. היה לי ברור שאם בן אדם לצורך העניין כועס, זה כי יש לו איזשהו מטען רגשי קודם על הבן אדם שמולו. וככל שחקרתי את זה וקראתי יותר, היה איזה רגע לא מזמן שממש תפס אותי וגרם לי לעשות את ההרצאה הזאת. הייתי במופע סטנדאפ, לפני כמה זמן כשעוד היה מופעי סטנדאפ. והסטנדאפיסט שם, בדרך כלל סטנדאפיסטים מעבירים את כל ההרצאה על המערכות יחסים שלהם. על החמות שלו ועל אשתו ועל הילדים שלו. באיזשהו שלב הוא כזה הסתכל ואמר, אתם יודעים מה הגעתי למסקנה? אנחנו יכולים להיות עצמנו רק כשאנחנו לבד. וזה הפתיע אותי. אתה מעביר את כל ההרצאה שלך למערכות יחסים שלך, נראה שאתם חווים הרבה קונפליקטים, הם מכירים אותך לעומק ועדיין אתה מרגיש לא בנוח להיות מי שאתה, ליד האנשים הכי קרובים אליך. ואז שאלתי את עצמי אם זה תופס גם אותי, אם זה משהו שגם אני חווה ואני לא מודעת אליו. והאמנתי שכן. כמה פעמים קרה לכם לצורך העניין שהיה לכם יום מה זה ארוך? היה לכם פקק תנועה ארוך, מישהו עצבן אתכם בעבודה, חבר שלכם פגע בכם ורציתם להגיע הביתה, ולזרוק את הכל, ופשוט להיות אתם. ושנייה לפני שנכנסתם בדלת הבית, ששם נמצאים האנשים הכי קרובים אליכם, פתאום הרגשתם צורך להיות חזקים, נכון? משהו בגוף נהיה קשה יותר, שאסור לכם להיות חלשים מול האנשים הכי קרובים אליכם. כמה פעמים קרה לכם שאולי אפילו הייתם קרובים פיזית לבן אדם אחר, אולי אפילו הייתם איתו באותו חדר, צפיתם איתו באותו סרט, ישבתם ביחד על אותה ספה. אבל אם הייתי שואלת אתכם, אתם מרגישים קרובים לבן אדם הזה? אתם מכירים אותו? אתם יודעים ממה הוא באמת מפחד? מה הוא באמת אוהב? על מה הוא חושב עכשיו כשהוא צופה בסרט? יכול להיות שהייתם אומרים לי לא. אני אפילו מרגיש שאנחנו בשני יקומים מקבילים לפעמים. לא, אני לא מכיר אותו. ואולי גם אתם הגעתם למסקנה שאולי עדיף לבד. מערכות יחסים זה דבר כבד. אני לא יכול יותר לנהל את זה. מערכות יחסים אפילו מסיטות אותי מהמטרות שלי. אני לא יכול. יש לי מטרות בחיים, המערכות יחסים שלי מסיטות אותי מהן. אם הזדהיתם עם כל מה שאמרתי, אז הבעיה לא הייתה במערכת יחסים. הבעיה הייתה שלא הייתה אינטימיות רגשית. כי מערכות יחסים אינטימיות, לא רק שהן לא מסיטות אותנו מהמטרות שלנו, הן לוקחות אותנו אליהן. כשאנחנו צריכים עזרה, אנחנו מתקשרים לחבר, אנחנו מתקשרים לאמא, לאבא, אנחנו לא יכולים לעשות הכל לבד. אז איך קרה שמערכות יחסים שאמורות לגרום לנו משמעות, חיבור, משמעות לחיים, בריאות ואורח חיים גורמות לנו סבל, דיכאון ובדידות, שהיא המחלה מספר אחת של האנושות. ההבדל הוא שלא הייתה אינטימיות רגשית, וכדי שנבין רגע לעומק מה זה האינטימיות הרגשית הזאת שאנחנו כל כך מעללים, בואו נסתכל רגע על ההגדרה הפורמלית של השיטה נעבוד במהלך ההרצאה. אז אינטימיות רגשית זה להיות אותנטי, לחשוף בפני האחר את עצמך הפרטי ביותר, האמיתי ביותר, את עצמך של הרגע הזה. תחשבו כמה זה עדין להראות בדיוק מה אני מרגישה ומה אני חושבת עכשיו. בלי לחשוב, בלי לפטר, בלי מסכות, עכשיו. אני יכולה לבכות, אני יכולה לצחוק, אני יכולה לצעוק, וזה יהיה בסדר. מחשבות ורגשות בצורה הדרגתית, ואנחנו נדבר על למה זה חשוב בצורה הדרגתית, בתמורה האחר חושף בפניך את עצמו אמיתי, וזה מחייב אמון הדדי. אז אנחנו קודם כל מתחילים עם מרחב של אמון, כי אינטימיות רגשית זה משהו שהוא חשוף, ואני לא יכולה להיות חשופה כשהיה לי מרחב בטוח. חייב להיות אמון. יותר מזה, אם אתם לא מרגישים אמון, עדיף שלא תיגשו לאינטימיות הרגשית. צריך שתהיה לכם חוויה נעימה מהאינטימיות הרגשית. אז זה מתחיל עם האמון. האמון נותן לי תחושה עם הזמן שאני יכולה להיות אותנטית.
שיקבלו אותי, שלא ישפטו אותי, שלא יבקרו אותי. וזה מה שיוצר את האינטימיות הרגשית, של היכולת שלי להיות אני ברגע הנתון. עכשיו בואו נדבר למה בצורה הדרגתית. אז יש לנו בעצם סקאלה, אוקיי? יש את האנשים שלא משתפים על עצמם כלום. יצא לכם לפגוש אנשים כאלה? הייתה לי חברה כזאת, שזה מה שבעצם גמר את החברות שלנו. אני הרגשתי עם הזמן שמשהו בי כבר לא סומך עליו. כששאלתי את עצמי מה הבעיה, הבעיה הייתה שהיא לא שיתפה אותי בכלום, פתאום הבנתי. אני משתפת, אני פותחת, אני נפתחת, אבל אם תשאלו אותי אם אני יודעת עליה, אני לא יודעת עליה כלום. וככל שעבר הזמן, לא הרגשתי בנוח להמשיך להיות חברה שלה, ונגרם ריחוק אוטומטי. אז זה האנשים מהצד הראשון של הסקאלה, שלא משתפים כלום על עצמם. ומהצד השני, יצא לכם פעם לפגוש אנשים שבכמה דקות הראשונות ממש שפכו את עצמם עליכם, סיפרו הכל, ועל פניו, מעולה, בואי נכיר אחד את השנייה מההתחלה, למה צריך לחכות, לבנות את זה, לראות, אני, בואי מעכשיו נכיר. לא. אינטימיות רגשית זה משהו שהוא חשוף, זה לא משהו שהוא פרוץ. תחשבו שאם יש בן אדם ששופך את עצמו עליכם, אז אם רגע נקביל את המרחב האישי לבית, תחשבו שזה בית שהדלת פתוחה כל הזמן, כל מי שרוצה נכנס. מי שרוצה לחיות בבית כזה, שהדלת פתוחה כל הזמן, הייתם מרגישים מוגנים, בטוחים, שזה מרחב אישי שבא לכם להיות בו, לא? יש לי איזה מישהו, שכן, שעבר לשכונה לא מזמן, והתחלנו לדבר, והוא באמת בן אדם שאין לו גבולות. וב10 דקות הראשונות שאמרתי לו שלום, ידעתי הכל עליו, על המערכת יחסים עם ההורים שלו, ולמה הוא עזב את תל אביב, ועל הזהות המינית שלו, ועל קונפליקטים שלו עם עצמו, ואיזה סמים הוא לוקח כדי להתגבר על מה שהוא סיפר לי. ולי זה היה יותר מדי. ברמה שאחרי זה כשראיתי אותו עובר, עברתי לצד השני של הרחוב. לא רציתי יותר לחוות את זה, זה הרגיש לי שהוא שופך את עצמו עליי. אינטימיות רגשית נמצאת באמצע. היא נמצאת בצורה הדרגתית, בצורה שאני מרגישה אמון, אוקיי, אני משתפת משהו. זה יתקבל בצורה נעימה, יופי. הצד השני גם לאט לאט מתקרב אליי, וככה זה נבנה, לאט לאט אנחנו מורידים שכבות. כי אנשים צריכים להרוויח את האינטימיות איתכם. זה לא צריך לקרות ברגע. אנחנו קודם כל בודקים, יש מרחב, יש אמון, יופי, לא, צעד אחורה, הכל בסדר. לבדוק את הדברים, וגם אתם צריכים להרוויח את העולם הפנימי שלהם. אתם צריכים להראות שהם יכולים לסמוך עליכם, ואנחנו נדבר על איך אנחנו יכולים לעשות את זה. אוקיי, רגע. לפני שאנחנו נמשיך, אנחנו נדבר על 4 פחדים עיקריים שמונעים מאיתנו לייצר אינטימיות רגשית בתוך מערכות יחסים, כי מצד אחד אנחנו נורא כמהים לאינטימיות רגשית, אבל מצד שני נורא נמנעים. יש איזשהו רצון בסיסי לקשר ופחד מאוד עמוק שקיים שם. שני הרצונות שמתנגשים מונעים מאיתנו את האינטימיות הרגשית. אז, כדי שניקח משהו מאיתנו להרצאה, בואו ניקח כל אחד מכם, ניתן לזה איזושהי דקה שכל אחד יכתוב 3 מערכות יחסים שבהם הוא היה רוצה שהאינטימיות הרגשית תהיה שם יותר טובה, יותר חזקה, או אפילו לייצר אותה, אולי אפילו לא קיימת. מערכת יחסים היא גם מערכת יחסים עם עצמכם. כן, 3 מערכות יחסים שהייתם רוצים שתהיה שם יותר אינטימיות רגשית. כי עכשיו אנחנו נעבור על 4 הפחדים שמונעים מאיתנו אינטימיות רגשית, וזה יכול לעזור לכם לזהות מה מונע מכם בקשרים האלה, לפי כל פחד, את האינטימיות הרגשית. לבחור משהו, אדם ספציפי, או לבחור כמו בן זוג, אחות? מה שבא לך, 3 מערכות יחסים, את, בן זוג, הורים, מה שבא לך. 3 מערכות יחסים שבא לך שהאינטימיות הרגשית תהיה שם יותר משמעותית. יש שאלה, משפחה לא יכול להיות מערכת יחסים? בטח, בטח. אז הלך כי המערכות יחסים שלו מושלמות. אני חושב שכן, לגבי משפחה, כאילו קבוצה של אנשים זה מערכת יחסים אינטימית. בגדול, משפחה, עדיף לבחור מישהו ספציפי, זאת אומרת לפרק את זה אליהם. תראה, לי יש, אנחנו למשל 5 בנות בבית, המערכת יחסים שלי עם כל אחת היא שונה לחלוטין. אז יכול להיות שהייתי בוחרת משפחה באופן כללי, כי יש קווים דומים שמפריעים לי עם כל אחת מהאחיות. זה בסדר, אבל אם הייתי רוצה לעשות את זה יותר ספציפי ויותר אפקטיבי, הייתי בוחרת מישהו ספציפי. אפשר לבחור גם יותר מ3, כן? זה בסדר. למה עם עצמי זה עובד? כאילו, למה לבחור עצמי? זהו, מערכת יחסים עם עצמי זה בעצם, תחשוב איך אתה מדבר עם עצמך, איך אתה מתנהג לעצמך. בסופו של דבר, אם אני אשאל אותך, אם היית מתנהג לעצמך, אם היית מתנהג לחבר כמו שאתה מתנהג לעצמך, האם הוא עדיין חבר שלך? אם התשובה היא כן, מעולה. אם התשובה היא לא, צריך להיות שם איזשהו תיקון לאינטימיות הרגשית. התשובה היא כן, אבל לעצמי אני לא עושה את זה.
מה זאת אומרת, לא עושה את זה, מה זה זה? כמו לחבר. לא מתייחס באותה צורה, נגיד הטיפים והעצות שאני נותן, הם לא באים כלפיי בעצם. והיית רוצה שזה ישתנה? היית רוצה כן. אוקיי. אז נשמע שיש שם משהו שגם היכולת להגיד לנו לעצמנו את האמת, כי הכי קל לשקר את עצמנו. אינטימית רגשית יש שם משהו מאוד חשוף, ולהיות חשופים מול עצמנו זה הדבר הכי קשה בעיניי, כי לשקר לעצמנו זה הדבר הכי קל. אז ככל שהאינטימית הרגשית עם עצמנו תעלה, היכולת גם שאני באה ומבינה שיש בחלק שהוא לא מושלם, ולקבל את זה תוך כדי, זה גדילה מטורפת, צמיחה מטורפת. סיימנו? כולם כתבו? כן. יופי, אנחנו ממשיכים. אנחנו נעבור סך הכל על 4 פחדים. שימו לב שכל אחד מהפחדים מגיע בשלב אחר בקשר, אוקיי? אנחנו נדבר על כל פחד, מאיפה הוא מגיע, על מה זה יושב ואיך אפשר לזהות אותו. בכל פחד שנעבור עליו, תשאלו את עצמכם, האם אני מזהה את זה באחת ממערכות היחסים שכתבתי? האם זה משהו שמפעיל אותי ומונע ממני להיחשף ולהיות אני בתוך המערכת יחסים? הפחד הראשון זה נטישה. מישהו מכיר? לא, נכון? לאף אחד אין חרדת נטישה, מה פתאום? אז חרדת נטישה זה פחד שהאחר ילך, זה קורה ממש בתחילת הקשר, ממש בהתחלה. נטישה בעצם אומר, לא משנה מי אני, לא משנה מה אני, יכול להיות שאני חושבת שאני בת זוג מדהימה, זה לא קשור אליי. בראש שלי, קשר שווה, יעזבו אותי. אם רגע נדמה את זה למרחב של בית, המרחב האישי שלנו האינטימי, אז אני נועלת את הדלת, אף אחד לא נכנס, לא משנה מה. אף אחד לא מתקרב, כי מבחינתי מתישהו יעזבו אותי. איך האמונה הזאת נוצרה? זה נוצר מאיזשהו קשר קדום כואב. יכול להיות שההורים שלי גידלו אותי בצורה ביקורתית, שאם לא עשיתי את מה שהם רצו אז הם לא דיברו איתי, או ניתקו איתי קשר, או הראו לי שאם אני עושה את הרצון שלי, אז הם יקומו וילכו. זה יכול להיות אקס או אקסית שעזבו אותי בצורה קשה, והסתת המודע שלנו שלומד מחוויות, בעצם חווה תחושה נורא קשה של קשר שהיה קרוב, שעזבו אותי. והסתת המודע אומר, אוקיי, שנייה. את זוכרת מה קרה פעם קודמת שהרגשת ככה? שהתלהבת, שהיה לך נעים? את זוכרת איך זה נגמר? את זוכרת איך הרגשנו פעם קודמת? אני אעצור את זה. בואו נעצור את זה עכשיו. אני לא נכנס לשום מערכת יחסים. אני אנטוש ראשון. אני לא רוצה לחוות את זה יותר. אז ככה אפשר לזהות בן אדם שחווה חרדת נטישה. א', להקדים תרופה למכה, הוא לא נכנס לשום מערכת יחסים, נוטש ראשון. וב', בדיקה בלתי פוסקת בתוך המערכת יחסים. אתה אוהב אותי, אתה איתי, איפה אתה? עם מי אתה נמצא? מה אתה מרגיש אליי? אתה רוצה שנהיה ביחד? אתה אוהב אותי? לאן זה הולך? לאן זה ממשיך? כל זה בעצם בדיקה בלתי פוסקת שנותנת לנו תחושת שליטה על הקשר. הוא לא יעזוב אותי, הנה הוא אוהב אותי, הוא רואה אותי, אני כל הזמן בודקת מה איתו. אז בעצם נטישה, כמו שאמרנו, זה מגיע מזיכרון קדום כואב, ואלו הדרכים שבהם אנחנו מזהים את זה. ותשאלו את עצמכם, האם יש לי פחד כזה בתוך המערכת יחסים? האם יש לי פחד שיעזבו אותי? האם מבחינתי למדתי שקשר הקרוב שווה יפגעו בי וינטישו אותי? יש לי חברה שיצאה עם בחור שגרושתו בגדה בו ועזבה אותו לטובת הבחור שהיא בגדה בו איתו. תחשבו איזה חוויה קשה, אחרי שהם הקימו בית ביחד עם 2 ילדים, בגדה בו ונטשה אותו. הבחור הזה נשאר עם חוויית הנטישה, וכשהם התחילו לצאת, הוא אמר לה, תקשיבי, זה שמע לך מטורף, אבל אני חייב לבקש ממך משהו מאוד מוזר. כל פעם שאני שולח לך הודעה, הוא מתקשר אלייך, אני חייב שתעני לי. אם את לא עונה לי, המוח שלי אומר, היא עם בן אדם אחר, והיא נוטשת אותי, היא עוזבת אותי. החוויה הזאת היא עדיין איתי, ואני לוקחת אותי איתה לתוך הקשרים הבאים, ואני חייב שתביני אותי. אני בחרדות, כל פעם שאת לא עונה לי, שאת עם מישהו אחר. וחברה שלי אמרה לו, אוקיי, תראה, זה קצת מורכב לעשות את זה לאורך הקשר, אבל בתחילת הקשר, כדי שנבנה את האמון ונשנה את החוויה שלך, אני מוכנה להיות יותר זמינה. ותחשוב איזה ריפוי זה לבן אדם כזה, שחי בכזה פחד שיעזבו אותו, ומישהו בא ואומר, אני מוכנה להיות שם, אני מוכנה לשנות את החוויה, אני מוכנה לקבל את הפחד שלך, ולגרום לאמון הזה לגדול שוב. הפחד הבא זה היבלעות, שזה פחד שהאחר יתקרב מדי. זה כבר השלב שהכנסתי את הבן אדם לבית שלי. פתחתי את הדלת, הוא נכנס. ואז עולה פחד מהיבלעות. מה זה הפחד הזה מהיבלעות? פחד שהאחר יתקרב מדי. אנחנו מתחילים להתקרב, מתחיל משהו נעים, אנחנו מתחילים לשתף, אבל פתאום מתחיל להיות פחד. והפחד הזה הוא לא מוסבר. זה קרה למישהו פעם שיש איזשהו קשר נעים, אבל משהו בפנים הפחיד אותי. אימא'לה, נכון? כאילו משהו שם ואז איזשהו צורך להתרחק. ואנחנו לא יודעים למה. זה בדרך כלל יושב על הפחד מהיבלעות. היבלעות זה אומר שיבלעו אותי.
יבלעו את העולם הפנימי שלי, את הרצונות שלי, את הרגשות שלי. ברגע שאני מתחילה קשרים, אני בעצם עושה כל מה שהצד השני רוצה. זה כמובן קורה לאנשים מרצים, אנשים שלא יודעים להגיד לא, אנשים שלא יודעים להציב גבולות. ואז כשהם נכנסים לקשר, ברגע שהצד השני בא ומביע את הרצון שלו, אני לא מסוגלת להגיד לא. אז אם הוא מבקש ממני לצאת עם החברים שלו ולא בא לי, אני יוצאת. אם הוא רוצה לראות איתי סרט שלא בא לי לראות, אני אראה. אם הוא מבקש ממני לצאת מוקדם מהעבודה כדי שאני אפגש ויש לי המון עבודה, אני אצא. ואז תת המודע אומר, רגע, את לא יודעת להציב גבול? אני אציב לך גבול. את יודעת מה אני אעשה? אני אקהה את הרגשות שלך לבן אדם הזה. עד שאני אגרום לך להתרחק ממנו, כי בעצם התחושה היא שהוא נכנס לי לבית ולקח את המפתחות. הוא נכנס לי למרחב האישי, והשתלט על המחשבות, הרצונות והרגשות, וזה מאיים. אני לא יודעת אם קרה לכם פעם שמישהו נכנס והתחיל להשתלט על המרחב האישי שלכם? לי זה קרה ממש לפני שבוע. אותו בחור עם הסמים, שתוך כמה דקות ספורות הוא פשוט אמר לי משהו שלא ציפיתי לו, ולכן גם הסכמתי. הוא אמר לי, תראי לי את הדירה שלך. ואני הייתי כל כך בשוק, שאמרתי לו, אוקיי. עלינו לדירה שלי, והוא מתחיל פשוט להסתובב לי בחדרים, ואני באיזושהי תחושה מאוד מאוימת. אני בדירה שלי, סיפור אמיתי. אני בתחושה שלי, במרחב הכי פרטי שלי, בבית שלי. מישהו זר, שהרגע הכרתי, עלה אליי לדירה, ומתחיל להסתובב לי בשטח הפרטי. וכשהתאפסתי על עצמי, פתאום אמרתי לו, תקשיב, מה שקורה פה לא סבבה, אני בטוח שאין לך כוונה לפגוע, אבל אתה בתוך השטח הפרטי שלי, בוא נשאר בסלון. לא נעים לי שאתה נכנס ככה לחדרים. זה לא בסדר. וברגע שאמרתי את זה, והוא קיבל את זה, החוויה שלי הפכה מחוויה מאיימת ולא נעימה, לחוויה נעימה. כי פתאום הוכחתי לעצמי, אם משהו לא נעים לי, אני אעצור את זה. אני אגיד לא, אני אציב גבול. זו אותה סיטואציה, אותה חוויה, שהעבירה אותי בזכות ההצבת גבול שלי, ממקום מאוים למקום, אני בעלת הבית. אני מחליטה ואני עושה פה מה שאני מרגישה בנוח. אז היבלעות בעצם יושבת על חוסר יכולת להציב גבולות. למעשה, אם יש לכם חוסר יכולת להגיד לא או להציב גבול, עדיף שקודם כל תעבדו על האפשרות להגיד לא, לפני שתיכנסו לאינטימיות רגשית. כי אחרת החוויה שלכם מאינטימיות רגשית תהיה נורא לא נעימה. אתם תיכנסו לאינטימיות רגשית ולא תדעו לדבר על הרצונות שלכם או להציב גבול, אתם תעשו דברים שלא נעימים לכם. ואז תת המודע יחבר קשר שווה, בולעים אותי, בואו נעצור. לא רוצה יותר קשר. אבל זה לא נכון. הבעיה היא לא בקשר, הבעיה היא בזה שלא ידענו להציב גבול. הבעיה היא בזה שבן אדם נכנס למרחב הפרטי שלנו, ולא ידענו לשים גבול איפה שלא נוח לנו. איך מזהים? כמו שאמרנו, מרחק פיזי או רגשי ברגע שיש קרבה גדולה מדי. ותשאלו את עצמכם אם זה אחד הפחדים שמשפיעים עליכם בתוך המערכות יחסים שלכם. האם יש פחד שאתם לא יכולים להיות אתם, שאתם לא יכולים להגיד לא בתוך קשרים אחרים. הפחד השלישי זה פחד מחשיפה. פחד שאחר יראה את הפגמים שלי. נכון, לכולנו יש איזה ארון בבית שהוא לא מסודר, איזשהו חדר שאף אחד לא נכנס אליו, איזשהו בוידם כזה שזרקנו שם את כל הדברים מפסח, נכון? איזה מפחיד זה שמישהו שמוצא חן ביניכם בטעות מגיע לשם. פותח, מסתכל. מישהו פה ראה חברים? מכירים פרנדס? אוקיי, יופי לא כי ראיתי שהרוב פה, אוקיי, צעירים מדי. יש את הפרק, נכון, שצ'נדלר מגלה את הארון של מוניקה, מוניקה היא חולת ניקיון, נכון? וכל הפרק הוא מנסה למצוא מה יש בארון, והיא עושה הכל כדי לגרום לו להימנע מלהיכנס לארון. כשהוא מצליח בסוף הפרק לפתוח, הוא רואה שכל הארון מבולגן. והיא חרדה מזה, היא אומרת לו, עכשיו אתה יודע, אני מבולגנת. זה היה הפחד שלה, שעם כל החולת ניקיון והשליטה שבה, הוא יראה את החלק המבולגן שבה, וזה פחד אמיתי. יש לנו פחד שיראו את כל החלקים שלא קיבלנו, החלקים המבולגנים, חלקים שאנחנו לא רוצים שיראו, כי כשבן אדם מגיע אנחנו מכניסים אותו בדרך כלל לסלון, לחדר אורחים, איפה שנקי, איפה שנעים. אבל תמיד יש את האזורים בבית שאפשר להגיע להם שהם לא עד הסוף נקיים. אז הפחד שאחר יראה את הפגמים שלי זה כבר אחרי שהכנסתי אותו לבית, אני מתחילה להראות לו את הבית. זה יושב על אמונה של אנשים שמרגישים אני לא מספיק. אם מישהו יכיר אותי באמת, אם מישהו ידע מה הפחדים והפגמים שלי, הוא יעזוב אותי. אם מישהו ידע מה החלקים שאני מסתיר, מה הדברים שאני מסתירה, מי אני באמת כשאני כועסת, כשאני בחרדות, כשאני עצובה, איך אני היסטרית. אם מישהו ידע, אני אשאיר זמן לשאלות, בסדר? תרשמו את השאלות בצד כדי שלא יפריעו לכם, ואז.
אם מישהו יודע מי אני באמת, הוא ידע שאני לא מספיק והוא יעזוב. איך אפשר לזהות אנשים כאלה? פרפקציוניסטים. יצא לכם פעם לצאת עם בן אדם שאומר הכל כמו שצריך, עושה הכל נכון, לבוש תמיד נכון, עובד בקריירה הנכונה, משפחה מושלמת. זה אנשים שבעצם עובדים שעות נוספות, כדי שלא יראו מי הם באמת, כביכול. כי יש להם אמונה בפנים שהם לא מספיק. אסור שיכירו אותם באמת. יש לי חברה שפגשה בחור שהיא נורא רצתה אותו ונורא אהבה אותו. והיא כל הזמן פחדה שיפגוש את המשפחה שלה. הייתה בטוחה שברגע שיפגוש את המשפחה שלה הוא יעזוב אותה. היא נורא רצתה אותו, היא דחתה את זה ודחתה את זה, והם אפילו חשבו להתחתן. ואז הוא אמר לה, תקשיבי, אני לא מכיר את המשפחה שלך, זה קצת, אנחנו רוצים לבנות בית ביחד, בואי, אפשר להכיר אותה? והיא לא עמדה בזה, היא לא הייתה מסוגלת, היא נפרדה ממנו. ואחרי משהו כמו שנה, כשהיא שמעה שהוא התחתן, היא אמרה, אם הייתי יכולה לחזור אחורה, ולהתמודד עם הפחד הזה, ולפתוח את הארון המבולגן הזה, הייתי עושה את זה. הוא היה האהבה של החיים שלי. אבל היא לא הייתה מסוגלת, כי היא פחדה שיורה את החלק הזה שבה שהוא לא מספיק. הפחד הרביעי זה מפגש עצמי, שזה בעצם המרתף שלנו. פחד ממה שאני אראה בין עצמי, דרך הקשר. כי בואו נהיה כנים, לעצמנו הכי קל לשקר. אני מפחד לבכות? לא, אני פשוט לא מתרגש. אני מפחד לבכות, זה פשוט לא מדבר אליי. אני מפחד לבכות? לא, אני פשוט לא כזה רגיש, אני מעדיף להיות ריאלי. לעצמנו הכי קל לשקר, כי אין מי שיסתכל מהצד, יבדוק, יעמיד אותנו על הטעות שלנו, הכי קל. וזה אבסורד, כי המערכת יחסים עם עצמנו היא המערכת יחסים היחידה, שמובטח לנו שהיא תישאר איתנו, היחידה. זה המרחב הפנימי שלנו, הבית שלנו. וכשאני נמצאת בתוך מערכות יחסים, פתאום אני צריכה להתמודד, פתאום יש לי מראה. פתאום מישהו בא ואומר לי, את מדברת אליי לא יפה כשאת כועסת. אוקיי, אני צריכה להתמודד עם זה. פתאום מישהו בא ואומר לי, את לא מגיעה בזמן, את מזלזלת בזמנים שלי. אוקיי, אני צריכה להתמודד עם זה. פתאום מישהו אומר לי, תקשיבי, כשאת בהתקף חרדה, זה לא נשלט, ואת צריכה לטפל בעצמך. אוקיי? מישהו ראה את זה, יש עדים. אני רואה את עצמי דרך עיני האחר. וזה קשה. זה כל הדברים שברחנו מהם כל הזמן. זה הדברים שכשהצגנו אותם לעולם, קיבלנו דחייה. אמרו לנו, זה לא מספיק, זה לא טוב. תכניסי את זה. אל תראי את זה יותר בחיים. אני מכירה מישהו שהוא בן 70. הוא סיפר לי שבגיל 5 הוא נפל, יצא לו דם. הוא בכה. התגובה הראשונית של כל החברים שלו, איזה ילדה. אתה בוכה? אתה רציני. אתה בוכה? מה, אתה ילדה עם קוקיות? הוא בן 70 היום. הוא לא בכה מאז. 65 שנה הוא לא יעז לבכות. עד היום זה נמצא לו במרתף. כי הוא חשף חלק, והוא חווה דחייה, הוא חווה השפלה, צחקו עליו. הוא לא מסוגל להוציא את זה החוצה יותר. אז דווקא המפגש הזה, מה שאני אראה בעצמי דרך הקשר, זה בעצם הריפוי הכי גדול שלנו. זה כל החלקים שדחפנו ללמטה ופתאום יכולים לעלות ולקבל ביטוי. אז המפגש עם העצמי, הפחד הזה בעצם קורה בקשר העמוק יותר, בחלק העמוק יותר של הקשר. ככל שהתקדמנו וגם מתחילים לראות את החלקים שלי. זה בעצם נובע מנגנוני הגנה של הדחקה שנוצרו כדי לא להרגיש כאב, כמו מה אתה בוכה, מה אתה ילדה, מה את מדברת בקול, את לא מבינה שאת מפריעה, מה אתה צועק, אתה לא מבין שזה לא נראה טוב, למה את מתלבשת ככה, את לא יודעת מה יגידו? איך מזהים את זה? זה אנשים שמאשימים את בן הזוג בכל מה שקורה. אי אפשר. ברגע שבאים אליי עם איזושהי אצבע מאשימה, לא יכולה להתמודד עם החלק הזה, אתה אשם. אמא שלך, אחותך. לא נכון. אני פשוט, אתה יודע שאני לא בן אדם של בוקר, תעזוב אותי. אני דיברתי עליך לא יפה, אתה לא פגעת בי לפני כן? אין אפשרות להתבונן, אין אפשרות להיכנס פנימה, יש פחד מאוד גדול. הדבר השני זה מערכות יחסים שטחיות בהסחות דעת. הייתי פעם במסיבת רווקות של חברה שלי, שהם יצאו 6 שנים. והם מכירים את המשחק הזה שעושים, שואלים שאלה על החתן, ואז רואים מקלה, יודעת לענות את אותו הדבר. אני לא מגזימה, אולי מתוך 20 שאלות, על 13 שאלות, היא לא ידעה את התשובה. לא היה לה מושג. היא לא ידעה את התשובה. אמרתי, מה עשיתם 6 שנים ביחד? איפה הייתם? אז מערכות יחסים שטחיות, לא מדברים, היה ריב, ממשיכים הלאה, היה קונפליקט, מתעלמים, לא מדברים על מה שקורה, הכל נורא שטחי, יוצאים ביחד, נהנים ביחד, אבל לא מדברים על הדברים. הסחות דעת, גם מול עצמנו, אנחנו לא רוצים להיות עם עצמנו, נכנסים לפלאפון, נכנסים לאפליקציות, נכנסים לאינטרנט, מחפשים לצאת עם חברים, לא מסוגלים להיות עם עצמנו. האם השאלות עד עכשיו?